לא רציתי עוד הזמנה, אבל הפעם של סקופ אחד בלבד, ואתם תראו מה אתם יכולים לקבל ב5 שקלים בעצם. תראו, זה מה שמקבלים, ואני ממיינת וחוזרת לכם. תראו כמה דברים אתם יכולים לקבל ב5 שקלים. יאללה, נתחיל. מקל גבות אחד. ניקח אותו. 2 ספוגיות. מיני קליפס פרח. ניקח אותו. 3 פאפים עגולים. 1, 2, 3. עוד 4 מקל גבות. פעם אבל כאלה. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 משייפים. 1, 2, 3, 4, 5. במקום אני לוקחת פרפר כי היא לא קיבלה. טוב, 2 קליפס בינוני אין לי, אז אני אביא לה 2 מתנות אחרות. כן, מכאן נראה לי אני אביא לה מחזיק מפתחות אחד כזה. סגול, נראה לי הכי יפה. ונראה לי אני אביא לה עוד 2 ספוגיות מיני. ככה שווה יותר. אוקיי, עכשיו בואו נרוז. טוב, בגלל כל הזמנה הזאת אני מוסיפה עוד 2 קליפס מיני פרח. למרות שזה סקופ אחד, אבל היא קיבלה רק אחד, אז לפי דעתי שווה יותר מאחד, אז 3. בואו נתחיל לארוז. כאן אני הולכת לשים את הקליפסים. כמובן שחייב מדבקה. טוב, הזמנה מוכנה, כפי שאתם רואים מקבלים הרבה בסקופ אחד, וכל זה עלה ל5 שקלים. אז יאללה, רוצו להזמין.